יש נוטלה בשביל. דאבל מזל זאת בעצם. אז מה אמרתי לכם? כן. ריפו. שזה החודשים האלה זה היה... רולר קוסטר שבראשון. אבא, וואו! לא לגעת בכלל, הוא עדין ההערה שלנו הייתה בהכחשה לכל הברכות בשלב זה אפשר לזרוק 3 מזל טוב למנו כן, אני אעשה לך עכשיו אפשר רגע, תכף אני אסדר לך את זה אנו תזכור, אל תגיד שום דבר היום, מה התאריך היום? וגם בסוגריים פה אני אכתוב לך אדר, גיא, אופיר ושלי. סגור סוגריים. סגור סוגריים. עכשיו. שנוגע פוגע לא לגעת. לא לנגוע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ואחד לשנה הבאה. מנוקי, אתה מוכן? תתחיל מהירוק שלא ישרוף אותך, אוקיי? אוקיי. גם הזדמנות כל מי שרוצה לבקש יכול לבקש משהו. אני כבר מבקש. 3. רגע, בקשה. רגע, הוא צריך לבקש בקשה בלב, בדיוק. מצוין. אחלה בקשה דרך אגב. כן. 3, 4 ו... עוד. וואו. עוד אחד? לשנה הבאה עד 120 שנה. יאללה מכבי! תעשי לי. מנו, לאט לאט. מי רוצה עוגה לא צבעונית? תעשי לי חלק מזה. אני בשורה של... גולי, קחי יפה. נוגי, את רוצה? אני רוצה של מכבי חיפה. אז אני צריכה לאט לאט להתקדם לזה, אוקיי? לא באמת. אני רוצה כפית קטנה. אוקיי, את זה לא... איך אתה עוגה? תראה, קטלנית, לקחתי רק ביס, אני מודה, כי זה כללי, אה? כן.